זה ספר תולדות אדם. ביום ברו אלוהים אדם, בדמות אלוהים עשה אותו. זכר ונקבה ברעם, ויברך אותם, ויקרא את שמם אדם, ביום היברעם. ויחי אדם 30 ומעט שנה, ויולד בדמותו כצלמו, ויקרא את שמו שת. ויהיו ימי אדם אחרי הולידו את שת 800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי אדם אשר חי 930 שנה, וימות. ויחישת 50 ומעט שנה, ויולד את אנוש. ויחישת אחרי הולידו את אנוש 700 שנים ו-800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי שת 12 שנה ו-900 שנה, וימות. ויחי אנוש 90 שנה, ויולד את כנען. ויחי אנוש אחרי הולידו את כנען 15 שנה ו-800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי אנוש 5 שנים ו-900 שנה, וימות. ויחי כנען 70 שנה, ויולד את מהללאל. ויחי כנען אחרי הולידו את מהללאל 40 שנה ו-800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי כנען 10 שנים ו-900 שנה, וימות. ויחי מהללאל 560 שנה, ויולד את ירד. ויחי מהללאל אחרי הולידו את ירד 30 שנה ו-800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי מהללאל 95 שנה ו-800 שנה, וימות. ויחי ירד 260 שנה ומעט שנה, ויולד את חנוך. ויחי ירד אחרי הולידו את חנוך 800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי ירד 260 שנה ו-900 שנה, וימות. ויחי חנוך 65 שנה, ויולד את מתושלח. ויתהלך חנוך את האלוהים אחרי הולידו את מתושלח 300 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהי כל ימי חנוך 65 שנה ו-300 שנה. ויתהלך חנוך את האלוהים, ואיננו, כי לקח אותו אלוהים. ויחי מתושלח 87 שנה ומעט שנה, ויולד את למך. ויחי מתושלח אחרי הולידו את למך 280 שנה ו-700 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי מתושלח 69 שנה ו-900 שנה, וימות. ויחי למך 280 שנה ומעט שנה, ויולד בן. ויקרא את שמו נוח לאמור, זה ינחמנו ממעשינו ומעצבון ידינו, מן האדמה אשר אררה אדוני.
ויחי למך אחרי הולידו את נוח 95 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהי כל ימי למך 77 שנה, וימות. ויהי נוח בן 500, ויולד נוח את שם, את חם ואת יפת. זה ספר תולדות אדם ביום ברו אלוהים אדם, בדמות אלוהים עשה אותו. זכר ונקבה ברעם, ויברך אותם, ויקרא את שמם אדם ביום היברעם. ויחי אדם 130, ויולד בדמותו כצלמו, ויקרא את שמו שת. ויהיו ימי אדם אחרי הולידו את שת 800, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי אדם אשר חי 930, וימות. ויחי שת 500, ויולד את אנוש. ויחי שת אחרי הולידו את אנוש 700, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי שת 12, וימות. ויחי אנוש 90, ויולד את כנען. ויחי אנוש אחרי הולידו את כנען 15, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי אנוש 500, וימות. ויחי כנען 70, ויולד את מהללאל. ויחי כנען אחרי הולידו את מהללאל 40, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי כנען 10, וימות. ויחי מהללאל 50, ויולד את ירד. ויחי מהללאל אחרי הולידו את ירד 30, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי מהללאל 95, וימות. ויחי ירד 260, ויולך את חנוך. ויחי ירד אחרי הולידו את חנוך 800, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי ירד 260, וימות. ויחי חנוך 560, ויולד את מתושלח. ויתהלך חנוך את האלוהים אחרי הולידו את מתושלח 300, ויולד בנים ובנות. ויהי כל ימי חנוך 560, ויתהלך חנוך את האלוהים, ואיננו כי לקח אותו אלוהים. ויחי מתושלח 780, ויולד את למך. ויחי מתושלח אחרי הולידו את למך 780, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי מתושלח
תשע ושישים שנה ותשע מאות שנה וימות. ויחי למך שתיים ושמונים שנה ומאת שנה ויולד בן ויקרא את שמו נוח. למור זה ינחמנו ממעשינו ומעיצבון ידינו מן האדמה אשר אררה אדוני. ויחי למך אחרי הולידו את נוח 95 שנה ו500 שנה ויולד בנים ובנות. ויהי כל ימי למך 77 שנה ו700 שנה וימות. ויהי נוח בן 500 שנה ויולד נוח את שם, את חם ואת יפת.